יורד לשם, בולע את התיק והולך. תשאיר את החנסה. איך בא לי לראות בזה? איזה כיף זה לראות במטען. אם זה באמת מטען, אני מת לראות. בוא'נה, יהיה פה רובוט, אחי. אתה קולט שאני הולך לתעד רובוט מפוצץ את התיק המכוער הזה? בוא'נה, רואים שם התיק הזה עם פצצה. בוא'נה, השוטרת הזאת קונפה אחוז שילינג, אחי. יופי, מפגר. עכשיו לא תוכל את זה אחד שוטר עוד 2. בטח שאני יכול, זה הקטע. שישמעו אותך אומר, השוטרת הזאת קונפה אחוז שילינג? אבל הרחוב הזה פשוט ריק. תכלס לי נראה די שווה. אתה קולט? אין פה נפש חיה. עוד לא תהיה, אני ארד לעשן. רק אמרנו שביום כיפור הבא צריך לקחת את השולחן ביליארד, להוריד אותו, שים אותו באמצע אלנבי. אלנבי. פול באמצע אלנבי, איזה מגניב זה? מגניב, יהיה לצלם את זה. אתה מת באיילון. כן, באמצע איילון, שים פול טייבל באמצע איילון. ממש, עובר לך אמבולנס, מוריד לך אותו. תשחק פול על אלנבי. להוריד את השולחן פול שלו. הנה, מגיע רובוט. וואי, בואנה. בואנה. אחי, הרובוט הזה מגניב. נראה כמו טרמינטור. לא, אני רוצה לצלם את זה ביד כדי שיהיה לי זה. אבל אתה לא פתח את החלון. אחי, תסתכל איך הוא נראה, הוא משוכלל בטירוף. כן, גם כן. זה הרובוט הרע מהטרמינטור. לא, אל תפתח לי את החלון, אני לא יכול לצלם כשהחלון פתוח. למה? אני לא יכול לצלם. מפה אני יכול לצלם. וואי, הוא ענק! כן, רק שאתה לא רואה אותו. איפה הוא? אל תפתח את החלון, יקושי... זה בסדר. איזה מגניב! רובוט, תיזהר! אל תיגע, זה חפץ חשוד! יואו, מסכן מי שזה התיק שלו. וגם לא להתקרב, איך זה? אני לא ראיתי, זה רובוט כזה שיורה או שהוא רק הולך להרים אותו? אבל אסור להתקרב. וואי, בוא'נה, הרובוט הזה אכזרי. אני שמעתי שבלילות הוא אוכל ארנבים. אחי, הרובוט הזה אמא שלו... תיזהר על האופנוע שם. אשכרה, אם קורא לי משהו לאופנוע, אני לוקח את הרובוט הזה. בוא'נה, אני לא מאמין שהוא מחטט בתיק, איזה בן זונה. אשכרה פתאום מציב ויברטור כזה, אחי. משאבת זין. אתם יודעים שהולכים לשמוע את כל מה שאתם אומרים ביוטיוב. מקבוק אייר. מצאתי תיק, אתה יודע, כל הטכנולוגיה של העולם מביא רובוט כדי שיחזיק את התיק הזה, כאילו בצורה מאפנה, כאילו מדלדלת כזאת. זה בסדר, הוא נסה לרוקן אותו עכשיו. מה, הוא פותח את הריצ'אץ'? לא, לא יפתח את הריצ'אץ'. הוא ינסה לטלטל אותו השנייה. אל תיגע, זה חפץ חשוד. שיעמום זה יום. ג'וני פייב. בוא'נה, שיביאו את גל, הוא יראה להם איך מסיעים רובוט. איזה סרט? ראית איך הוא פתח את התיק? שמת איך הוא פתח את התיק? וואי, אתה קולט את ההוא עם האופניים? מיצו? הייתי דופק לו מכות. הייתי מצלם את האפס הזה, אבל אני מעדיף לצלם את הרובוט הזה. וואי, הרובוט הזה, מה זה נעף? ראית איך הוא פתח את התיק? הוא פתח אותו? מה יש בפנים? הוא עכשיו ירים אותו ויהפוך אותו. מה, אתה מכיר את הדריל, מה שנקרא? איפה אתה מכיר את זה? מהצבא? מיליון פעם שראיתי את זה. זה כבר משחק כזה מפוסף. כן, גדול. אתה יודע מה מצחיק? כשהוא פותח, הוא רואה זה, שזה תיק של ילד, אז הוא... טוב, זה לא מצחיק את האמת אם זה תיק של ילד. השיעורי בית, אתה יודע, הילד אומר למורה, כאילו, רובוט אכל לי את השיעורי בית. וואי, מה הוא עושה לתיק? הוא מטלטל אותו, מנסה להפיל מה שיש בתוכו. בוא'נה, יש להם עבודה כיפית בטירוף לאנשים האלה. יש רובוטים כאלה שבאים גם עם מצלמת רנטגן ושטויות ועם רובה כאילו, זה עם רובה, זה יש רובה. בטח שיש לו רובה, אין כאלה בלי רובה. ראינו אותו שהוא בא. הוא בסוף יראה בנו, שסתם בשביל הכיף. כן. לא, הוא יורה בחבר'ה בקפה הלל, אתה יודע מה? הוא הולך לזה של הברנוער שלו. אתה יודע, ברנוער, הוא יורד פנימה במדרגות כאילו. זורק למישהו את התיק, הוא תופס ויורה בו. It's funny because it's true. כן, מה שהקטע הוא שהוא 2 מטר טוב. יש איזה 2 אוי! איך נבהלת? תראה לו מה זה. וידור רגע.
2.5 מטר באופנוע שלך. אתה רוצה להגיד לי שכדור כזה כאילו הורג תיק? גם סרט גדול, אחי. ככה נשמעתי ירייה יואו, גל. וגל באמת מתאים לבוא. גל איפה התיק שלך? מה הולך? מפוצצים את הדבר הזה? הם חושבים שהתיק הזה הוא... הרובוט מנסה להשתלט על העיר כן. ומפוצצים אותו. בוא'נה, הוא מקודם תפס את קרינה, אתה לא מאמין? הוא קודם טלטל אותו עכשיו. כן, למה לא נתנו לי לראות בו מלכתחילה, קוסמת? למה אנחנו נראים כמו מקרים להתפוצץ? הכי מגניב, אני מסתדר מאחורי ישי. גל, זה כמו משחק מחשב, רק במציאות. כן. חייב להכניס לך לסרט שלי. משהו... נו, איזה משעמם זה פצצות, כאילו. הוא יורד במדרגות של הברנוע, אתה יודע, הם בדיוק בקבוצת תמיכה, כאילו, ממה שקרה מהטראומה, פתאום נכנס להם רובוט כזה לחדר. Don't mind me. יושב שם ואומר, תמיד נמשכתי לרובוטים סחרים. לבנדר. Kill all humans. It's such a wonderful dream. יש שם בבניין הזה מישהו בקומה ראשונה? די קרוב. יש לו מצלמה על ה... איפה מישהו שולט בזה? הוא נמצא רחוק, הוא מפחד כאילו, אז הוא יתרחק. חשפו פה את כל האזור. טוב, נו, די, זה לא... בוא נסתכל, איזה חמוד זה מתאמן. וואי, אני חושב שאתם צריכים לפתוח אותו, הוא סיפור חזק. אתם ראיתם שהם השתמשו ברובוט כזה כדי לסחוב פלסטיני פעם? מה? בחיים לא. כן, סרט מפורסם. אם הוא היה מחבל. הוא היה אם מטענים היה עליו. מתענים עליו, סבבה, זה כיף. לא, אז ראית את הסרט הזה? באמת? עם כזה רובוט, כאילו, הפשיטו אותו. לא נכון. אחי, הוא מת. לא, הוא היה חי. צר. הוא היה חי והוא נאבק ברובוט, וזה היה נראה, זה היה סרט כאילו, שזה לראות את האדם נאבק במכונה. זה סרט מטורף. איפה זה היה בחדשות, כאילו, אני בטוח אפשר למצוא את זה ביוטיוב. עכשיו הוא מתהפך עליו, אתה יודע, שמאלה, נופל עליו. זה כמו Range Against the Machine. טוב, זה משעמם כבר הסרט הזה. לא, זה לא. עכשיו יבוא מישהו עם חליפה. אבל זה מפתיע הגודל שלו, איך אפשר להמחיש את הגודל שלו? בקי, תוציא את הבולבול שלך, שנראה את הגודל שלו. אוקיי. צריך לעשות איזה... תעשה זום אאוט. יחס, אתה יודע. אז בערך הבולבול שלך בעובי של העץ, לא? איך הוא נוסע שם? טוב, את הקטע הזה צריך לצנזור מהסרט. ההוא עם האופנוע עבר על ידו. הוא אידיוט. הנה, עכשיו זה הקטע המרגש. זה כמו בבופור. זה הלוזר שהולך להתפוצץ עוד רגע. אל תיגע, זה חפץ חשוד. איזה מזל שיש אנשים שמתנדבים לעשות את הדברים האלה. זה העבודה שלהם. מה יש שם בפנים? בוא נראה. חולצה עם חור, ספר עם חור. למה הוא מסתיר עם הרובוט אבל? שעצר את הקלייה. שם הוא... ועכשיו הפצצה עדיין שלמה. בואי, עכשיו נוציא הלפטופ ומפס. הוא פורק אותו. איזה מגניב. וואי, זה מאג, אה? שמעתם את זה? זה מאג. זה עושה שהם כזה מסובבים אותו פה. חזרה לאוטו. כפיר, זה הרע של מאג, נכון? בוא נלך להם כפיים. בוא לא. כן, אתה יכול לקפל. פתאום אתה רואה איזה שוטר יוצא, בוא'נה, זה שלי. תראה כמה אופנועים, אני חייב בחפקה כאילו שמלא אופנועים יוצאים. טוב, לא יצאו ככה באופנועים. וואי, השוטר שלי אומר לו, וואי, תראה כמה אנשים על רוטשילד תקעו פה. איזה מגניב. לא, הכי מצחיק אם הוא סתם זורק את זה הצידה ואז מישהו קורא למשטרה. זה כמו בסרט